בואו נדבר על חדשנות, אבל לא סתם על עוד אפליקציה או טכנולוגיה עתידנית. זה לא מעניין אותנו. מה כן מעניין אותנו? לתת ללקוחות שלנו שירות שהוא גם אישי, גם חכם וגם הרבה יותר פשוט ונוח, בכל מקום שבו הם נמצאים. תכלס, בשביל זה אנחנו פה, לא? אז איך אנחנו עושים את זה? טוב ששאלתם. קחו למשל את אפליקציית ביט, שכבר הגיעה ליותר מ-200,000 הורדות. מטורף, לא? או צ'טבוט, האפליקציה שמתכתבת איתך על הכל. טוב, לא על הכל. יש גם את הסניף שלי באפליקציה, שמכניס סניף שלם לתוך הנייד. רוצים עוד? קבלו. זיהוי קולי באפליקציה. נכנסים לחשבון, רק עם הכל. ולא דיברנו על סניפים דיגיטליים, שהופכים כל ביקור בבנק לקפיצה אל העתיד. ואנחנו לא מפסיקים לחתור קדימה. אנחנו לומדים כל הזמן מה הלקוחות שלנו רוצים היום, וירצו גם בעתיד. בשביל זה הקמנו מעבדת חדשנות יחד עם הפרופסורים הגאונים האלה מהטכניון, כדי להביא ללקוחות שלנו את הפיתוחים הכי חדשניים. אנחנו גם משקיעים בחברות מתחום הסייבר, כדי שהלקוחות שלנו יהיו מוגנים ובטוחים, ומצרפים אל הבנק סטארט-אפים פורצי דרך. כל זה קורה כבר עכשיו, אבל כשתשמעו מה מחכה לנו בעתיד, אתם תעופו. אנחנו נמשיך להוביל את החדשנות הטכנולוגית בתחום הבנקאות עם פועלים ביזנס גרו, שייתן לחצי מיליון עסקים קטנים בישראל את כל מה שהם צריכים בשביל לנהל את העסק שלהם. אנחנו נשיק עוזר פיננסי אישי ממוחשב, המבוסס על בינה מלאכותית, ובקרוב נשיק גם את פועלים בריין, בנקאות שחוזה מה הלקוח צריך לפני שהוא בעצמו יודע. בנוסף, נשלב פתרונות בטכנולוגיית הבלוקצ'יין, שבשביל להסביר מה זה צריך עוד צוות, ונפתח עוד יוזמות ומחקרים שיעזרו לנו ללמוד ולהבין יותר טוב, לא רק מה הלקוחות שלנו חושבים, אלא גם איך הם מרגישים, כדי לאפשר להם להצליח ולצמוח. וזו בעצם המטרה של כל החדשנות הזאת. קפיש? אישי אנושי טכנולוגי. בנק הפועלים.